ככל שהשנים עברו והחשפתי לו יותר ויותר דברים, זה התחיל לצרום לי. והתחלתי ממש לפתח לזה אנטי. זה היה פרקטית, זה היה מפחיד לעשות את זה? אני השתדלתי לא לחשוב על זה. אני ממש שכחתי שיש לי את המצלמה עליי. פסול, פסול. תספר במילים, אם תהיו נחמדים ותעזרו לי אז? אז. וברור מה זה האז. חברת התרופות, אם היא רוצה להוציא רופאים לכנס בנושא מחלות לב, סרטן וואטאבר, צריכה להפנות פנייה לבית החולים, בכלל לא לרופא ישירות. בית החולים ימליץ מי מתאים, ואז יפנו לרופא, כלומר לא יהיה קשר ישיר בכלל בין חברת התרופות לבין הרופא. בסדר. שמענו על זה. נקסט. ומה קורה בפועל? בפועל זה לא קורה.